אני אגיד לך מה, אני... בבקשה. זה פשוט טור שאני... אל תחזיק אותי אבל רק, לא, למה אני... ביד? כי... למה אתה... סתם, אני פשוט זה טור שרציתי להוציא במעריב רק אונליין. בבקשה. אבל אם צריך... אתה רוצה לפרסם אותו גם פה? כן, אני בבקשה. רציתי שנדבר קצת על NSO ומה NSO. שהם עושים לכאורה עם התוכנה שלהם. אמרנו פגסוס! פגסוס, נכון. שלכאורה פולשת, אתה יודע, לטלפון של אזרחים. לכאורה. בואו נוריד שנייה את הרגל מהבלם, נדבר ונשוחח בינינו, נזוג שתייה קרה, ואתם תצאו מפה בלי שאלות, אני מבטיח. בנושא, רגע, מי אתה? תציג את... אז בואו, אני אציג את עצמי רגע. אוקיי. אז אני עודד בריינין, הדובר הידידותי של חברת NSO. אתה הידידותי. וקודם כל, אני הידידותי. וקודם כל, הכל בסדר. אף אחד לא פרץ לאף אחד. אנחנו ב-NSO לא מבינים בזה בכלל. כולנו עם נוקיות. אנחנו טכנופובים. וואלה. אני לוחץ על וירוסים כל הזמן. איזה בלגן שאני עושה להם שם. תקשיב, זה לא נראה לי ממש מדויק. עודד, נכון? עודד בריינין. עודד בריינין. בריינין. אנחנו שמענו בתקשורת שאתם משתמשים מערכת מאוד מתוחכמת שפורצת לאנשים. לסמארטפונים שלהם, עודד. תעת, ערן, אנחנו לא רוצים שיתפס לך שריר, אחרי הכל אתה בן אדם שהלך אתמול רק 84 צעדים ושני צעדי רדיפה. רגע, אז בוא רגע, קח את הזמן, תנשור. עודד, שנייה, מאיפה אתה יודע כמה הלכתי? לא, סתם אני אומר, באת מוכן, באת ככה ערני. אני באמת שמח לראות שאפליקציית הרדמות שהורדת עוזרת לך. אם זה צלילי גשם מהאמזונס, רוחות הסהרה. נכון, רוחות הסהרה. נשימות של כבשים שאתה מאוד אוהב. אני חושב שזה ליד הראש שלי. אתה נרדם תוך רגע. אבל עודד, תגיד לי עכשיו ברצינות, כן? איך אתה יודע את הפרטים האלה עליי? אתם נכנסים לי לטלפון, עודד. אתם שמתם לי פגסוס עודד. מה זה פגסוס? פגסוס. זה החצי סוס שהוא חצי ציפור. מה? לא, אנחנו לא יודעים, לא מתעסקים עם זה. למה להסתבך? אצלנו מכירים סוס ומכירים ציפור. לא חושבים בכלל לחבר ביניהם. כן. אנחנו מכירים כלב, מכירים חתול. טוב. אתה יודע, מה שנותנים ביסודי. תקשיב, תקשיב רגע. שמע, מאוד לא רציני. זה נשמע ממש, אתה דובר לחברה, ואתה נשמע כאילו... זו האמת, אני מדברר רק את האמת. לא, אתה מתחמק. לא, ממש מתחמק. התחקיר בכלכליסט חשף שהפעלתם את המערכת שלכם נגד מפגינים למשל. וואו, שרון. הפתעת אותי. מה? זה משפט מאוד חכם יחסית לאדם שנכנס אתמול ביוטיוב לסרטון איך מכינים מתכון חביתה. מה? וגם הגיב, ניקי היקרה, אם אין בבית ביצים, במה אפשר להחליף את הביצים? מה? איך אתה בכלל... ניקי בי. לכאורה, לכאורה. סתם אני אומר, סתם אני אומר, הערה מאוד אינטליגנטית יחסית לאחד ששאל היום את סירי, כמה זמן לוקח לדבק 3 שניות להתייבש? עצור. בוא, עכשיו בדוגרי. איך אתם יודעים את כל זה? אתם שאבתם לי גם את הטלפון. שרון, אני מתפלא עליך. זה בדיוק אחד לאחד. איזה, תרשה לי לצחוק, איזה לשאוב טלפון. לשאוב שוקו דרך טימטם אנחנו מסתבכים. נו, טכנופובים. אבל אתם מתעסקים בריגול, די, נו, זה ברור לכולם. תאמין לי, ערן, החברה שלנו רחוקה מזה בדיוק כמו שאתה אתמול היית רחוק מהרדיו, ובגלל זה לא נקלט לך השזם. איך אתה? אגב, השיר שחיפשת, More Than a Woman. אין באדמה. הייתי אומר לך, למה אתה... תקשיב, עודד, א', תודה, ב', תצאו לי מהטלפון. טוב, אני יכול להרגיע אותך, רציתי לשבת עם עוד אלה רומן בבוליום. יכול להרגיע את כל המאזינים. לנו ב-NSO, מה שחשוב זה רק חברות, א', חברות, עזרה לזולת, והקסם של לחיות. עובדה, אלה בדיוק הערכים שמופיעים בהמנון שלנו, המנון NSO. הנה, בוא נשמע אותו. היי, היי, חברים טובים, העולם מלא בקסם וצבעים. עזרה לזולת, אהבה בלי תנאים, הכי כיף שכולם חברים כל כך טובים. וואו, רגע, אתה רוצה להגיד לי שהעובדים שרים את ההמנון הזה כל פעם? מה ההמנון הזה אומר? שכולנו אוהבים חברות ואוהבים אהבה. אני רוצה להבין, וואו. טוב, אני... אגב, זה נשמע כמוך, זה אתה שר? לא, אני לא כתבתי והלחנתי את זה. אז כל... מוזר. בשלב הזה אנחנו נודה לך. תודה, עודד. תודה רבה. אפשר בקשה שתפסיקו להיכנס לנו טלפון? לא. טוב. לאן אתה הולך? תקום ותשאיר את ההמנון קודם. היי, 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 חברים טובים, העולם מלא בקסם וצבעים, עזרה לזולת, אהבה בלי תנאים, הכי כיף שכולם חברים כל כך טובים. טייכר זרחוביץ' עם שון ורון. או, החלט גן, החלט גן.